להקדיש, אנחנו נעבור לחן שביט, אם יחידנית, לילד שנולד מזרעו של נפטר, שיספר לנו את סיפורה האישי. אני אימא לאוריקי, ילד בן 6.5 עוד מעט. ואני ככה הקשבתי לשפיטת גדיש, היה מרתק. והסיפור שלנו, אנחנו, אני אגיע לשורה התחתונה ואז אני אספר את הסיפור האישי שלי. אבל אנחנו לא הכרנו את אבא של אוריקי, אם אפשר לקרוא לזה אבא. זו גם שאלה שאפשר להתעסק בה הרבה. אבל אנחנו לא הכרנו אותו, והכרנו אבל את המשפחה שלו, את ההורים שלו, את האחים שלו. לבן שלי יש בני דודים מהצד הזה, ומשפחה שלמה. אילן יחסין שלם גם מהצד השני. וקצת ככה לסיפור האישי שלי, אז בגיל 38 כבר הייתי במצב של לא הייתה לי זוגיות. והייתי במקום של, אני אשת חינוך דרך אגב, היום אני מנהלת ככה רק בסוגריים רגע, אני מנהלת מרכז עיסוקים ולמידה לאוכלוסייה עם צרכים מיוחדים, בוגרת. והייתי במקום שמאוד מאוד, בלב מאוד מאוד כבד, אמרתי לעצמי שתרומה אנונימית זאת לא אופציה עבורי, לא היה לי מושג שיש גם אופציה אחרת לפני 8 שנים. וויתרתי על האפשרות הזאת. אמרתי, יש לי משפחה כל כך גדולה, שאני כל כך אוהבת, אחיות, אחיינים, מוותרת, כי תרומה אנונימית מבחינתי זאת לא אופציה, אני חייבת לדעת מה קורה בצד השני, אני לא אוכל לחיות עם האפשרות שאני לא ידע מה יש שם, או הילד שלי לא ידע, אני מוותרת. ואז הגיע אליי, ככה בדודה שלי, שלא ידעה איך להגיד את זה, והתפתלה המון, ובסופו של דבר המילים יצאו לה מהפה. אני אומרת לך משהו, אל תדברי איתי, אל תגיבי, כל מה שיהיה לך להגיד אחרי זה, תשמרי לעצמך, אני לא רוצה לדעת. אם תחליטי כן, תפני לאימא שלי, היא תעשה את החיבורים. אימא שלה עבדה באסותא במחלקת IVF. ואז היא אמרה לי, פנתה אליה המשפחה, שבנם נפטר, והם מחפשים אימא לנכד שלהם. זה כל מה שיש לי להגיד לך, מפה זה שלך. הפנפתי אותה ואמרתי, אני את הראש הבריא שלי לא מכניסה למיטה החולה הזאת. כי זה מה שחשבתי, הסיפורים האלה לא היו בכלל מוכרים. דרך אגב, לכן אני פה. אני חושבת שזאת אחת המיטות היותר בריאות שיש. וזה אבל בדיעבד. זהו, והלכתי עם זה ואמרתי לה, תודה, שמעתי, מתקדמת. אחרי שבוע בדיוק, לא עבר הרבה זמן, פנתה אליי אחות של אחד הדיירים שנמצאים במקום שאני מנהלת, שהוא עם צרכים מיוחדים, ואמרה לי, היא הייתה גדולה ממני בשנה, והיא אמרה לי שהיא מעוניינת להביא ילד לעולם מתרומה אנונימית, אבל יש לה המון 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 ספקות בגלל החלק הביולוגי של העניין מהצד שלה. והיא תצטרך לעשות המון המון בדיקות, שלא יהיו תשובות מהצד השני. דיברנו 1.5 שעה בחניה של העבודה שלי. 1.5 שעה שהיא מדברת, וכל מה שעובר לי בראש, שכל השאלות שהיא מעלה, באופציה ששמעתי לפני שבוע, לא היו קיימות. ולמה שללתי את זה בכזו צורה? ואיזה טעות זאת הייתה לחשוב בצורה כל כך רדודה, ולא לחשוב לעומק על הדברים. וזו ממש לא מיטה חולה, ואיך אני... סיימנו את השיחה בינינו, בין העבודה שלי לבית יש לי 7 דקות נסיעה. בפתח של הבית כבר דיברתי עם הסבתא של אוריקי היום. למחרת נפגשנו. לקח קצת זמן כי אני הייתי בתקופה שאבא שלי היה בסוף חייו וככה סעדתי אותו. לקח קצת זמן עד שרצנו עם זה קדימה.
אבל כמה חודשים אחרי נפגשנו, בינתיים הכרתי קצת את המשפחה. אני רק אגיד לכם שמבחינתי לא היה לי חשוב איזה בן אדם הוא היה. לא היה לי חשוב מה היה הציון שלו במתמטיקה אם בכלל, או מה היו האהבות שלו. וגם לא היה לי מאוד חשוב על המשפחה, מי הם ומה הם. רק לראות שהם אנשים טובים, מה שכן היה לי חשוב. וזה נשמע קצת רדוד, אני יודעת, אבל איך הוא נראה? זאת אופציה שאין לי בתרומה אנונימית, אבל זה ממש לא רדוד בעיניי, כי זה הדבר היחידי שאין לי עליו שליטה. על האינטליגנציה שלו אין לי ספק שתהיה לי שליטה אחרי שהוא ייוולד. אני אנתב את הכיוון, את הדרך, על התחביבים שלו, על האהבות שלו. איך הוא נראה? היה לי חשוב א', שיהיה בינינו קצת דמיון, שלא יחשבו שאני אהופר כשאני הולכת עם הילד שלי. ולדעת שזה בסדר בצד השני, שאני יכולה לחיות עם זה. אבל אני לא צריכה לקום איתו בבוקר, וגם לא עם המשפחה שלו, וגם הם לא צריכים לקום איתי בבוקר. ואני אגיד לכם שלהם היה חשוב מאוד לדעת, בצד השני, עליי, גם איך אני נראית, וגם במה אני עוסקת. מעבר לזה לא היה חשוב להם יותר מדי. אחרי שגם אני וגם הם מילינו אחד לשני את הצרכים ואת את הרצונות לגבי ההורות הזאת, או הסבאות והסבתאות הזאת. ואז נפגשנו אצל עירית רוזנבלום, ממשפחה חדשה שאמורה להגיע לפה. אני עד היום בקשרים טובים איתה. כל התהליך, ביום הראשון שנפגשנו שם, ישבתי, הייתי כבר בת קרוב ל-39, ואמרתי לה, עכשיו זה ייקח 300 שנה, עד ש... ועד ש... ומה, איך אני יכולה עכשיו... אין לי זמן לחכות, כאילו... יהיה בסדר. בואי נצא לדרך, נתחיל. יש לי תחושה שזה יהיה בסדר. אני רק אגיד לכם שבמקרה שלנו לבחור הייתה צוואה ביולוגית. מוכנה מראש. ידעתי שחיכית לשאלה הזאת. אז הייתה צוואה ביולוגית, כי כשהוא הלך לצבא הוא היה ביחידה קרבית, והוא בכלל חשב על המוות שיהיה לו בצבא, ולא על מה שיקרה אחרי. ובסופו של דבר נהרג בגיל 24 מתאונת דרכים. ויצאנו לדרך. מהר מאוד הבנתי שאירית יודעת מה היא עושה, ושזה יהיה בסדר, אני... זה קרוב. אז בגיל 40 נסעתי לברצלונה, והטלפון הגיע אליי לשם, מאירית, שאפשר לצאת לדרך. אני עריתי מאוד מהר, ואוריקי נולד. השאלה אם, תמיד אומרים לי כששומעים את זה, בטח ילד מאוד עצוב, והוא נולד לתוך חלל ולתוך מוות, ומלווה אותו כל הזמן כשהוא הולך למשפחה המוות. א', שתי המשפחות, גם המשפחה שלי וגם המשפחה של אוריקי, וזאת המשפחה של אוריקי, הם לא המשפחה שלי, הם בהחלט המשפחה של הילד שלי, הם לחלוטין לא המשפחה שלי, הם משפחות מאוד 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 שמחות. ומוות אצלנו היא לא מילה גסה. מהיום שהוא שאל שאלות ועמד על דעתו ורצה לדעת, הוא קיבל תשובות בגובה העיניים. תמיד אמרתי לו הכל בלי לחשוב יותר מדי איך זה יתפרש ומה. אמרתי את זה בצורה כזו שילד בגילו, והשאלות הראשונות הגיעו לפני גיל שנתיים, יוכל להבין. די ידעתי מה אני אומרת, איפה שלא ידעתי התייעצתי עם מישהי שעשתה עבודה נהדרת.
אבל הוא תמיד, הוא ידע הכל, הוא עדיין יודע הכל. יש לו בתיק של בית הספר או של הגן, תמונה של אבא שלו, כדי שכשמדברים על הורים בגן, הוא תמיד יוכל להגיד, גם לי יש אבא והוא מת, שזה מבחינתי היה משהו מאוד חשוב שהוא יוכל להגיד, ושיש לו תמונה בתיק. הוא יודע שהוא נהרג בתאונת דרכים, הוא יודע עליו הכל, הוא יודע שיש אותו בתמונות, שאם הוא רוצה לדעת יותר, הוא שואל את סבא וסבתא. אבל הוא קיים לו, הוא קיים לו, הוא נוכח בתמונות, הוא נוכח בסיפורים, והוא אחד הילדים השמחים שאני מכירה. הוא ילד מאושר, הוא בשום שלב לא היה איזה אנדרטה או משהו בכיוון. שתי המשפחות מאוד אוהבות אותו, ואני מודה שבצד שלי, כשבאתי ואמרתי שלשם אני, האחיות שלי, ששיתפתי אותם, שזה הכיוון, ולשם אני בוחרת ללכת, פתחו על העיניים, הסתכלו עליי ככה. אלה העיניים שאני מנסה היום לשים בצד, כי אנשים לא הכירו אז את האופציה הזאת. אני ממש חשוב לי לפרוס אותה בכל מקום אפשרי שהאופציה הזאת קיימת. כי מבחינתי הייתי במקום של לוותר, של לי לא היו ילדים. וזו האופציה היחידה שכשחשבתי עליה, אז כן בחרתי שיהיו לי ילדים. וזהו, היום יש לי את אורית, זה הדבר הכי שמח וטוב שיש. אם יש למישהו איזושהי שאלה ככה ממוקדת יותר, אני אשמח לתת על זה תשובה. חשבת על ילד נוסף? זהו, חשבתי על ילד נוסף. חשבתי על זה בשלב קצת מאוחר, והחלטתי בסופו של דבר לוותר. א', כי רציתי לתת לילד שלי את כל המקסימום שאני יכולה, ומבחינה כלכלית היה לי קשה. ב', בשלב מסוים, היום יש לי בן זוג, שגם על זה הבן שלי יודע שיש לו את האבא המת, ויש לו את בן הזוג של אימא, שהוא כמו אבא, הוא אבא שמספר סיפור, והוא לא אבא שמת, ואנחנו הולכים לבית העלמין מדי פעם. אבל אני שלמה לחלוטין עם הבחירה שעשיתי, והייתה בחירה כי לא ניסיתי הלאה, אז אני שלמה לחלוטין עם הבחירה שיש לי ילד אחד היום. אבל כרגע הזרע שיש הוא לא ניתן לשימוש במקום נוסף, שגם זה משהו שהיה לי קשה עם זה שבתרומה אנונימית יש אחרי זה המון החיים ואתה לא יודע מי ומה, ופה השימוש יכול להינתן רק לי. אז זה גם היה לי חשוב. תודה. תודה רבה.